שלום חברים, אז הפעם נתייחס לאנשים שאומרים אני לא אכפת לי מהמתחרים שלי, לא מעניין אותי מה המתחרים שלי עושים, אני עושה את מה שאני רוצה וזהו. יש הרבה מנטורים, הרבה גורוים, הרבה כאלה שאומרים מה אכפת לך מהמתחרים, תתעסק בשביל עצמך וזהו, אל תתעסק במתחרים, ואז הוא אומר לך אני לא אכפת לי מהמתחרים, אני עושה מה שאני רוצה וכו'. והשאלה האם באמת יכול להיות מישהו שמנהל עסק שלא אכפת לו מהמתחרים, יש בכלל מציאות כזאת שעסק ינהל ויקים ויעשה הכל בלי שאכפת לו מהמתחרים? אז התשובה היא שתלוי באיזה מובן. אז קודם כל צריך לדעת שכל העולם הזה כולו עובד על מתחרים. כל העולם עובד על מתחרים. כשאתה פותח את המקרר, בעצם המאכלים מתחרים על תשומת הלב שלך. כשבן אדם רואה טלוויזיה, התוכניות מתחרות על תשומת הלב שלך. הווידאו הזה עכשיו, מה שאתם רואים עכשיו, מתחרה על הקשב שלכם. כי בן אדם יכול בזמן שלו לעשות מה שהוא רוצה. כל דבר שבן אדם בוחר לעשות, זה סוג של... הדבר שבחרת לעשות הוא מתחרה בשאר הדברים. בן אדם ביום יום בוחר אין ספור אפשרויות, ובן אדם תמיד רוצה להרגיש טוב, כמה שיותר טוב, ולכן כל דבר שרוצה שיבחרו בו, כל דבר שמושך את תשומת לבך, זה בגלל שהוא נמצא בתוך סביבה תחרותית, והוא פשוט יותר טוב מהמתחרים ביחס למה שאתה רוצה באותו רגע. אני אסביר שוב. כל העולם שלנו כולו הוא סביבה תחרותית אחת גדולה בין כל הדברים. בן אדם הולך לסופר, כל המוצרים מתחרים עליך. יש לך כסף, כל המוצרים בעולם מתחרים עליך, מה תקנה בכסף הזה? כל העולם הזה כולו הוא תחרות, כי בן אדם תמיד רוצה להרגיש כמה שיותר טוב, וכל דבר רוצה שיחשבו שהוא כמה שיותר טוב כדי שירצו אותו. בהנחה שהוא רוצה שירצו אותו. ולכן קודם כל תמיד בן אדם נמצא בסביבה תחרותית. עכשיו, בן אדם יכול להגיד, יש כאלה שמתחשבים במתחרים שלהם בכל דבר, מה המתחרה שלי עשה אני עושה, מה אני חושב שהוא עשה אני עושה. וכולי וכולי וכולי. עכשיו, בן אדם יכול להגיד, אני לא מתחשב במתחרים שלי. באיזה מובן אפשר להגיד, אני לא מתחשב במתחרים שלי? במובן של אני אעשה את מה שאני אוהב. זה בעיקר אנשים שהם יותר פועלים, עושים את מה שהם עושים מתוך אהבה. אהבה או סוג של אומנות, שאומר, אני מצייר את מה שאני אוהב. מי שירצה את זה ירצה, מי שלא רוצה לא רוצה, אני אומר את מה שאני אומר. מי שכיף לא כיף לא, מי שלא זה גם סבבה, מי שלא טוב, לא יום טוב, לא הכל טוב. אבל בן אדם לא באמת יכול בכלל להתעלם המתחרים. אני אתן דוגמה. נגיד נושא של תמחור, שבן אדם נגיד מבקש סכום מסוים עבור השירות שהוא מבקש. למה הוא מבקש דווקא את הסכום הזה ולא סכום אחר? יכולות להיות הרבה סיבות, אבל בסופו של דבר יש פה היבט של מתחרים. כי אם המתחרים, כי הבן אדם שמבקש ממך את השירות, הוא יכול גם ללכת למישהו אחר. כאילו, אם לא היה לך מתחרים, יכולת לבקש פי 100 מיליון על מה שאתה מבקש. ולכן לדוגמה, התמחור הוא תמיד תלוי במתחרים. ולכן חברים, בן אדם יכול להגיד לא אכפת לי מהמתחרים ביחס לדברים מסוימים. זה להגיד אני עושה מנהל את העסק בדרך שלי, לא אכפת לי מהמתחרים. אני מייצר את המוצרים שבא לי לייצר, לא אכפת לי מהמתחרים, זה הגיוני. למרות שזה גם קצת בעייתי, כי השאלה היא למה בן אדם עושה את זה? האם הוא עושה את זה בשביל האומנות? הוא עושה את זה בשביל הכסף. כאילו אתה עושה את מה שאתה עושה בשביל האהבה שלך, כי זה מה שבא לך. או שאתה עושה את זה בשביל הכסף. אם בן אדם עושה את מה שהוא עושה בשביל האהבה שלו, כי כיף לו לעשות את זה, אז מה אכפת לו מהמתחרים? הוא עושה מה שבא לו, איך שבא לו, כמה שבא לו, כי זה מה שכיף לו, וזהו, ומה שקורה קורה ולא אכפת לו מכלום. לעומת זאת, אם בן אדם מכוונן את העסק שלו לגבי להרוויח כסף, אז להרוויח כסף פירושו, שהלקוח שלך ירצה לתת את הכסף לך ולא למישהו אחר. שזה אומר שאתה תמיד ב-100% מהזמן נמצא בתחרות, שהבן אדם ירצה לתת את הכסף לך ולא למישהו אחר, ואתה בתחרות תמיד עם כל שאר האלטרנטיבות. כאשר בן אדם לדוגמה נגיד מספק נגיד שירותי ייעוץ, נניח שירותי ייעוץ כלשהם, לא רק שהוא בתחרות עם יועצים אחרים, הוא בתחרות עם כל דבר אחר שניתן לרכוש בכסף, כי בן אדם בכסף שלו לא חייב ללכת ליועץ אחר. הוא גם יכול בכסף שלו, נגיד לדוגמה, להחליט שהוא רוצה לקנות גלידה, ויכול להיות שהוא יחשוב שהתועלת שהגלידה תפיק לו מהכסף שהוא ישלם, נגיד שהוא צולה 100 שקלים, ונגיד שב-100 שקלים הוא יכול לקנות 100 גלידות. אז הוא יכול לחשוב שה-100 גלידות יעשו לו יותר עושר מאשר ייעוץ, נניח. לכן, בן אדם בכל מקרה שנותן איזה שירות והוא רוצה להרוויח כסף, הוא מצפה לקבל משהו בתמורה, אז הוא תמיד בסביבה תחרותית. ברגע שבן אדם מצפה לקבל משהו, אתה מצפה שהמציאות תיתן את הכסף לך ולא למישהו אחר. אתה מצפה שמשהו יקרה, אוטומטית נכנס את התחרות, ואז אתה צריך להיות יותר טוב מאחרים. ותחשבו על זה. אדם נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך לעשות כסף, סביבה תחרותית, התמודדות עם מתחרים, ניהול עסקים, איך לעבוד במה שאתה אוהב, איך להפוך תחביב לכסף, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.